האמת שיש איתנו שמחה משפחתית, אבל יהיה חשוב מאוד לבוא להתחזק. אז הרגשתי חובה גדולה מאוד להגיע. הרבה, להעריך, לא נוכל היום, והפעם תשתדלו, אנחנו אומרים בדרך כלל בכלל אנחנו לא עומדים בהתחייבות. בסדר, כדי שלא יהיה אחר כך איזה אי שלום, מחוץ לעיר גם צריך לנסוע. אז נאמר נקודה אחת חשובה מאוד, כללית, בימים כתקנם על אחת כמה וכמה, תשמעו טוב מה שנאמר בימים הללו. הרי עיקר העיקרים שהאדם ירגיל את עצמו בכל מצב, מה הוא יכול להפיק, איזה לקח הוא יכול להוציא ממנו. זה כבר אמר החכם מכל אדם. שלמה המלך עליו השלום, על שדה איש עצל עברתי. כך מביא הרמח"ל בספרו בתחילה, בספר מסילת ישרים. עוברים, רואים, הנה לכולו כמשונים, חרולים, שדה של איש עצל, שדה שהייתה לכשעצמה יפה מאוד, אבל מה עלה בגורלה בגין שבעליה הוא איש עצל? קוצים, דרדרים. אומר שלמה המלך, ראיתי, לקחתי מוסר. רואים הרבה דברים בחיים, נקלעים להרבה סיטואציות בחיים. כל אחד לרגע יחשוב שאני מרבים לדבר על הנושא של ההשגחה וההשגחה הפרטית. נמצאים עכשיו, ברוך השם, ספר שמות, ספר הגאולה, כך קורא אותו הרמב"ן, ספר שמות, ספר הגאולה. השגחה פרטית. אתה יהודי, תעשה מה שמוטל עליך לעשות, ותשאיר לבורא עולם שיעשה את מה שמוטל עליו לעשות, ותראינה מילדות את האלוקים. קוראים את הפסוקים הללו חזור ושנות. ותראינה מילדות את האלוקים. מה, שכחנו לרגע מה שרש"י כותב בסוף הפרשה? משה ואהרון באים בשליחות הבורא יתברך, ולאן הם פונים? תחילה לזקני ישראל, וזקני ישראל משתכנעים שהם באו בדבר השם. זה פסוקים כתובים מפורש. ובכל זאת בשילי הפרשה ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. מה זה ואחר באו משה ואהרון? שואל רש"י, אבל הזקנים, איפה הזקנים? הרי משה רבנו נפגש תחילה עם הזקנים. וילך משה ואהרון ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעש האותות לעיני העם, ויאמן העם, וישמעו כי פקד אדוני את בני ישראל, וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו. נו, אז מה נשתנה? אומר רש"י, ואחר באו משה ואהרון, אבל הזקנים נשמטו אחד אחד מאחר משה ואהרון. משה ואהרון, כשפתאום נכנסו כבר לארמון, עמדו לפני המלך, פונים ימינה ושמאלה. איפה כל הזקנים? מהפחדים. מי שרואה את המדרשים, איך היה מוקף ארמונו של המכשף הגדול, ראש המכשפים היה פרעה. זה היה פחד פחדים. לעמוד מלפניו זה היה פחד פחדים. זקני ישראל. תבוא עם משה ואהרון, פחדים, פחד פתאום.
אז להבין את המשמעות של תחילת הפרשה, ותראינה מילדות את האלוקים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים ותחיינה את הילדים. פרעה פונה עליהן אישית, מזהיר אותה, כל הבן ועמיתן אותו, הוא ייתן על האובניים בן הוא ועמיתן אותו. לא רק שהם לא עשו כדבר פרעה להעמיד, אלא ותחיינה את הילדים, דברי רש"י זכורים לטוב, מספקים להם מים ומזון. זה יוכבד ומרים, למה נקרא שפרה ופועה? זו משפרת וזו פועה פיה, לשמח את הוולד. אנטי, נגד. מה כתוב בפסוק? ויתב אלוהים למילדות, וירב העם ויעצמו מאוד. ויהי כי יראו המילדות את האלוהים ויעש להם בתים. אלה בתים, כל הבתים שאנחנו מכירים, המשובחים בעם ישראל, כהונה, לוויה, מלכות, הכל יצא מיוכבד ומרים. מכוח מה? ותראינה מילדות האלוקים. איך אפשר להוציא דבר כזה? איך אפשר, אם נשחטים בכל יום אלפים של תינוקות מעם ישראל, איך אפשר לחשוב לרגע שיש איזו המשכיות, יצא משהו מהעם הזה? הרי מבחינה טבעית הולך וקלר, חס ושלום. אבל זה מי שעוקב אחרי הפרשיות הללו בפשט הפשוט של הפסוקים, רואה את ההשגחה הפראית על כל צעד ושעה. אתה תעשה מה שמוטל עליך ותשאיר לבורא עולם שיעשה את המוטל עליך. אתה תעשה מה שמוטל עליך ותשאיר לבורא עולם שיעשה מה שמוטל עליך. הבה נתחכם עלו למושיען של ישראל. כך ביקשו, כך ביקש פרעה ועבדיו, שריו, יועציו. מה עשה בורא עולם? הרי רק נתבונן בפסוקים. הגמרא מסכת סוטה מביאה שהגזרות היו בהמשכים. מתחילה הוא רק אמר בילדכן את העבריות הוא ייתן על האובניים. למה? אמרו לו תשמע, אמרו לו החוזים בכוכבים, אנחנו רואים שעתיד להיוולד מי שיושיע את העם ישראל. ואז התחיל המרדף. אם עתיד להיוולד, מסתבר מאוד, ייוולד מישהו מהעם היהודי שיושיע את העם היהודי. מאיפה ייוולד? ומסתבר מאוד שגדול ייוולד בבית של גדול, מנהיג בבית של מנהיג. התחילו לעקוב אחרי אשת עמרם, שהוא היה גדול הדור. לכן אז זה הדרך. ולאחר מכן באו ואמרו לו, היום נולד. כך גמרא אומרת, לא עתיד להיוולד, נולד. נולד כבר נבהל. עכשיו הוא גם לא לוקח ריזיקה. משהו לא יהיה, יהודי או לא יהודי, מי יודע? אז הוא כבר לא אמר בילדכן את העבריות, אלא כל הבן הילוד היורה תשליחו. הוא ציווה לעמו, כולם, פה אחד, גם יהודי ולא יהודי. כמה התחכמויות. אמו של משה עושה את ההשתדלויות שלה. אבל כמה התחכמו אומה שלמה על משפחה חסרת ישע בארץ לא להם. האמינו לי מוריי ורבותיי, אם משה רבנו היה מקבל מי שברך מאיזה צדיק, והיינו אומרים לעצמנו בואו נעקוב איך יתקיים מי שברך אבותינו לאותו תינוק שיחיה ויתקיים בתוך התופת הזו. איך? הייתי נותן לכם, תעלו את כל הצידי צדדים. אף אחד לא היה עולה על הדרך הכי פשוטה וחלקה שאנחנו קוראים כל שנה. מי היה מאמין לרגע שבת המלך תרד לה אור לרחוץ